אבל אני מאוד רוצה לעשות מתיחה לאחותי הקטנה. היא מאמינה להכל. זאת אומרת, היא האמינה שהיא הייתה יותר קטנה. עכשיו קצת יש לה חוש הגיוני. מבינה מה הגיוני ומה לא, אבל עדיין אפשר לנסות. אז המתיחה שאני הולכת לעשות עכשיו זה זה לא בדיוק מתיחה, אבל סבבה. אמא נתנה לנו 200 שקל שסבתא הביאה לנו, לכל אחד. אז היא הביאה לי להביא לאחותי. אז אני אומר לאחותי שאם היא מסדרת לי את החדר, היא מקבלת 100 שקל, ואם היא מסדרת את לא יודעת מה, היא מקבלת גם 100 שקל. ואתם מבינים שהיא כאילו עובדת סתם, כי היא גם ככה אמורה לקבל את זה. בקיצור, בואו נקרא לאחותי. נו בסדר, זה שם כינוי. טוב, תקשיבי, יש לי פה הפתעה בשבילך. שוב פעם את לקחת אותי למקן? לא. אוף. אבל היום אני נותנת לך משימה. אם את מנקה פה את החצר, אני נותנת לך 100 שקל. שקרנית. את גם אמרת לי את זה מתי שעשיתי לך יום הקן, ולא שיקרתי. היא צודקת. טוב, אז 100 שקל לניקוי החצר. מה שאני אמורה לעשות, אבל... מה? לא שמעת כלום. 100 שקל פה לניקוי החצר, שזה מטלות שלי. לא, מה? טוב, בקיצור. ו50 שקל זה שתשטפי את הכלים. ועוד 50 שקל אם תעבדי על רוי. אוף, טוב, בסדר. אז מה? לנקות את החצר? כן. אוף. 2,000 years later. קחי. תודה. מה? את אכלתי את הכסף. כן, זה טעים לי. תודה. עכשיו 50 שקל לאם את פותחת את רוי. אפשר לשמור את זה לסוף. כן. 50 שקל לזה שתביא לי לימונדה קרה ומשהו טעים. אוף, טוב. לך. קחי. תודה, וואו. וואו, את רוצה גלידה? כן. לא תקבלי. טוב, המשימה הבאה שלך, שהכי חיכיתי לה, זה לעשות מתיחה לרועי. אוף, אני מפחדת ממנו. בסדר, אבל אם אני אעשה את זה, יגלו אותי. ואם אני אעשה את זה, יגלו אותך, אבל 50 שקל. רגע. אני הרגע הבאתי לך גלידה, צריכה להביא 50 שקל. בסוף אני אביא לך את 100 שקל, אם תעשי גם את של רועי. אוף, רגע, אז מה זה מתיחה לעשות לו? ממה רועי מפחד? מג'וקים. אוקיי, אבל איך נביא ג'וק, או בכללי משהו שדומה לג'וק? אי אפשר. טוב, אז... מה? רועי אלרגי לחלב, נכון? לא, זה כבר מוגזם, לא, נויה, זה כבר מוגזם. בסדר. קחי את זה, שימי לו חלב, ואז שימי לו משהו שיעביר את הצבע. נויה, את חייבת אם את רוצה 100 שקל. אני אדאג לזה שלא יגלו שזאת את. היא אמרה. בואו נעלה למטבח. אני באמת לא מבינה. כאילו, מאיפה יש לה את הכסף הזה? וגם אם יש לה, היא לא הייתה חולקת אותו איתי. או אישית, אני עדיין מתבלבלת כי זה בית חדש. מה אתם עושים פה? ומי? אתה! שלום, נעים מאוד. אני קורובי, אני חבר של אבא שלך. אוקיי, אתם יכולים שנייה ללכת? למה? אני צריכה לעשות משהו. טוב, בואו. תודה. יש לנו בכלל חלב? טוב, אני אביא מהמחסן, אין לי ברירה. וואו, כמה דברים שאי פעם רציתי לשתות ולא שתיתי. וואו, איזה מגניב. כמה דברים שאי פעם רציתי לשתות ולא שתיתי. טוב,
טוב, איפה החלב הזה? הנה! הוא בסוף. לא, לא אני. זה. שיט, סותר מדי. טוב, מה אני אשים עכשיו כדי שזה יעביר את הצבע? אני יודעת. מיץ מתוק. הנה, זה גם עם גזים, אז הוא יאמין לי. טוב, איפה הוא עכשיו? ראי! דקית כמו משוגעת, מה את רוצה? הכנתי לך ספרייט ורוד. זה לא מקולקל? לא. טוב, תביא. ג'ורג'ה! לא קוראים לי ג'ורג'ה! אני אגיד אותך לאמא. אני לא מרגיש טוב. אני חייב בית חולים. תקראי לאמא. לא, לא. תקראי לאמא. טוב, טוב, טוב. תעקבו ותכתבו בתגובות בננה.